ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, כאן באולפני ערוץ 20, כרגיל התוכנית שלנו איתכם ביחד. לפני הכל, מימין לשמאל היום, דוקטור לימור סמיאן דרש, אהלן, הכל בסדר, יש לך חיוך, מיליון דולר של דוד רוזן, אחר כך נדבר על זה. עמודים, רבים העמודים. 18 עמודים, אתה יודע. אבל יש תובנות אחרות מאשר שמענו מאחרים היום. צריך לקרוא, צריך לקרוא. אנשים לא טורחים לקרוא, כולם ניזונים מאביעד גליקמן. ואחרי זה ככה... ממי? לא מכיר, לא יודע, לא מכיר. זה שכתב פעם שיחקרו אותי. בדיוק. הזכרתי, אה? אחד מהם. הוא שווה משהו, כתב עליי פעם, טוב. יאיר נתניהו, אהלן. שלום. הכל בסדר? כן, תודה רבה שהזמנתם אותי. אתה מוזמן תמיד. אתה מוזמן תמיד. תודה רבה. עורך דין אילן ציון. אהלן. תשמע, היום גם שלחת איזה מכתב, עניסתי בלגן, ואולי אני אומר כמה מילים בעניין הזה. אתמול היה כאן חברים, סגן ראש העיר ירושלים, אריה קינג. שהוא קינג, מה לעשות? צריך לומר את האמת. הוא לא דופק חשבון גם כשמבקרים אותו. התעכבתי אותו כאן באולפן על כך שעיריית ירושלים לא קיימת בנושא של ההפגנת השמאלנים שם ליד מעון ראש הממשלה. לא קיימת, לא קיימת, לא עושה כלום. כלי רכב על המדרכה, שלטים על המחסומים של משרד ראש הממשלה. הם עוזרים, אתם מבינים? זה פשוט עזוי. שלטים על העצים, מזרנים על הרצפה, אוהלים גזיבו, ישנים על המדרכות, מצפצפים כל היום. לא יום, יומיים, חודשים. אף אחד לא עושה שום דבר. משטרת ירושלים, טוב, זה בכלל אנחנו לא מדברים. זה בכלל אפשר לפתוח על זה ספר שלם. לא עושים כלום. וביקשתי מאריק אין כאן בתוכנית, אמרתי לו, גש עכשיו אחרי התוכנית, לשם, 5 דקות מפה, ותבדוק מה קורה. ואריק אין לקח את הסלולר שלו וצילם סרטון ארוך, אולי אפשר לראות אפילו חלקים ממנו ככה בזמן שאני מדבר, צילם סרטון ארוך ממה שקורה שם ליד מעון ראש הממשלה. תסתכלו את הטירוף הזה שאף אחד לא אוכף, אף אחד לא עושה כאן שום דבר. אני רק אגלה לכם שהפקחים שעובדים על הרחוב הזה נתנו דוחות לכלי רכב שחנו בלי לשלם ברחוב, באותו רחוב, בתחילת הרחוב. איך אני יודע? כי אחד מכלי רכב זה שלי, הייתי מלון המלאכים, קיבלתי 100 שקל, איך אני יודע? אבל אותו פקח לא המשיך עוד 20 מטר לתת להם דוחות, כי לשמאל מותר, מפחדים מהם. אז הרי קינג הלך לשטח, עשה בלגן, אני עשיתי בלגן, פניתי לעירייה, ואמרנו שאנחנו ממשיך לעקוב אחרי זה כל היום, ואילן ציון שלח היום מכתב לראש העיר ולטובע, והבארנו להם שאנחנו נשב להם על הראש. ואופה, 10 דוחות היום, כולל לגיא הירשפלד, 475 שקלים כל אחד, 10 דוחות חולקו היום, הורידו גם שילוט, אבל לא, משה ליאון, זה לא מספיק, אנחנו נבדוק גם מחר, וגם הלילה אחרי התוכנית אנחנו נקפוץ לראות מה קורה שם. אין איפה ואיפה, נגמרו הדברים האלה, לא תעבדו, אנחנו נפעל, יש לנו פה עורך דין. מה אתה אומר? כן, אין ויכוח, היה פה בפירוש אפליה, על הרקע הזה גם הוצאתי את המכתב אליהם, אפליה באכיפה כפי שהבנתי ממך, בין ההפגנות של השמאל, הפגנות של הימין, והגיע הזמן שיחפו את זה בצורה שווה, באמת מעניין לדעת למה זה קורה. תראה, בצורה שווה אי אפשר אף פעם, אני אסביר לך למה. כן. כי הימין לא עושה את מה שהשמאל עושה. משהו מרשה לעצמו. זה כן, זה שם זה, פה ושם, אבל מה שקורה שם, אני רוצה לשאול אותך, מתחת לבית, אתה חווה את הדברים האלה ביום, התושבים שם סובלים תראה, ברמות. יש בעיה מאוד מרכזית בנושא הזה של האפליה בין ימין לשמאל בהפגנות באופן כללי, כי אנחנו רואים שקריאות מפורשות, לדוגמה של חיים שדמי וחבריו לרצח שלי, לרצח של ראש הממשלה, בהפגנות, מתחת לבית, מטר מבית ראש הממשלה, לא מטופלות, וראש הממשלה היה צריך בעצמו ללכת ולהתלונן במשטרה פעם, פעמיים, שלוש, עד שתרחו להזמין את חיים שדמי למין איזה חקירה, עם טאנג אין צ'ינק כזה, של כאילו, בסדר, בוא, שתי קפה ועוגיות. בשביל אבי. כתב אישום לא יצא מזה, למרות שהוא מצולם, קורא במפורש לרצוח אותי בהפגנה. הם חוסמים כבישים לפעמים שעות, שזה עבירה פלילית, שהיועץ המשפטי לממשלה והשופט העליון היום, מני מזוז, אמר שזה עד 20 שנות מאסר. כן, נכון. הם אפילו לא טורחים להזיז אותם הצידה. נותנים להם פשוט לחסום כבישים, זה דבר שקורה בכל הארץ, זה קורה באיילון, זה קורה בכל הארץ. כן. אבל שפי פז ומפגיני ימין אחרים, שלא פועלים בשום אלימות ולא פועלים בניגוד לחוק,
עוצרים אותם, מכניסים אותם ישר לניידת. אנחנו כמובן זוכרים את הסיפור של ההפגנות בנגד ההתנתקות, שילדות בנות 13 לא עשו כלום חוץ מלהחזיק שלט בצומת, נכנסו למעצר עד תום ההליכים ללא אפשרות לעיריית עורכי דין. אז יש פה בעיה מאוד, יש פה בעיה מאוד עמוקה של אפליה. ושל... איך אתה מסביר את זה? אני חושב שיש כמה מערכות חוק במדינה. מה, אתה צריך הסבר לדבר כזה? איך אתה מסביר? מה אתה עושה פה בתוכנית? בשביל זה... אני אגיד מה אני אומר. תראה, זה ברור שיש פה דין שונה לקבוצות פוליטיות שונות. אז שוב, אפשר להגיד שיש פה מישהו שמתכנן את זה, ואפשר להגיד שיש כאלה שפשוט מפחדים. כשנמצאים שם אנשי שמאל, וכשיודעים שהם מגיבים כפי שהם מגיבים, אז המשטרה לא אוכפת את הנהלים עד הסוף. וכשנמצאים שם אנשי ימין, ויודעים שמחר בוקר יעצרו אותם, אף אחד לא יגיד כלום, ובתקשורת לא ידווחו על זה, ובעיתונות לא יספרו על זה, אז אפשר לעשות את זה, ואפשר לעשות לשפיפה את זה מה שעשו, ואפשר שאחר כך בגץ גם יגיד שבגלל השם הרע שלה צריך לקצץ בגובה הפיצויים שלה, וזה, והעולם ממשיך כמנהגו. רגע לפני ההפסקה, רק אני אקרא את מה ששולח לנו מומו מפתח תקווה, עם כל הכבוד לדוחות, השאלה אם גם משלמים אותם. ישלמו ברס ביניהם, ישלמו. אנחנו על זה יושבים. ישלמו, ישלמו, ישלמו. והלוואי שיאחרו גם שיהיה כפל כנס. נדאג להכל, לא לדאוג. כל יום עכשיו אנחנו פונים לעיריית ירושלים, אדוני ראש העיר משה ליאון, לקבל דוח כמה כנסות ניתנו שם. כל יום. ההפגנה הזאת, אני מזכיר, משטרת ישראל אמרה, ללא אישור. היא לא חוקית. בכלל כל ההתכנסות לא חוקית, אבל כל מה שעושים שם בכלל, בכלל לא חוקי. עוד מעט אחרי ההפסקה, אני אגם עם הסרטונים שלכם, השאלות כאן לצוות, השאלות ליאיר, לכולם, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו, היו היום הרבה פרשנויות סביב המכתב הארוך הזה של דוד רוזן, התשובה שלו למה שלימור התחילה עם הסיפור הזה של התלונה ולבדוק בנושא של מנדלבליט. אני מזכיר לכם לא לשכוח, אנחנו מדברים על האיש שהדליף מהחקירות, שם שם מישהי משלו שתשמור עליהם, והסירחון הזה עלה עד לשמיים, הוא כבר בחלל, עבר הרבה זמן. זה האיש, רק אני מזכיר, לא לשכוח. מה לעשות שמזכירים לי אותו, אני... טוב, אז אני אתן תקציר, כן, תקציר העניינים, לפני שניכנס למכתב עצמו. אז היו שתי פניות לדוד רוזן. תשובה שקיבלנו, שהתקבלה היום, היא תשובה לפנייה אחת של עורך הדין יוסף עזרא, ופנייה אחרת הייתה של אוסף של ארגונים חוץ פרלמנטריים. מה שפרסמנו כאן לראשונה. נכון, כן. שאתה פרסמת את זה לראשונה, אוסף של ארגונים חוץ פרלמנטריים, שפנתה עוד בזמן העתירה על דן אלדד, וכפל התפקידים שמנדלבליט לקח על עצמו, והשאלה האם החומרים היו בידי ועדת האיתור, והדקויות האלה מאוד חשובות, ואני תכף אסביר. מה מפרסם דוד רוזן, בעצם מה מפרסם אביעד גליקמן בשם דוד רוזן? מפרסם בעצם תגובה של 18 עמודים, אבל נותנים לנו רק את כאילו את הבוטם ליין, כאילו את השורה התחתונה של העמודים האחרונים, אבל כל ההתחלה אומרת פה הרבה הרבה יותר ממה שסיפרו לנו עד היום. אז מה אנחנו, זה מתחיל בכלל במה הוא בדק. הוא אומר, בדקתי שני דברים. אחד, ותקשיבו טוב, קיומו של חומר רלוונטי לחקירת הרפז, אשר לא היה בפני הפרקליטות את החליטה הסגירת התיק. הוא לא מדבר האם החומר הזה היה בפני ויינשטיין, הוא לא מדבר האם החומר הזה היה בפני ועדת האיתור, או הממשלה שבסופו של דבר הכשירה את המינוי. כלומר, כל הבדיקה הייתה האם הפרקליטות היה לה את מלוא החומר. זה אחד. הדבר השני שהוא בדק, האם החלטת הפרקליטות בדבר עילת הסגירה של התיק, כלומר, מה היה שם לגבי הסיפור הזה, וזה מאוד דומה לדברים שאתה סיפרת ודיברתם עליהם פה, וכמובן גם הדברים שאיילה חסון כתבה. הוא מצהיר על עצמו בהתחלה, ובכמה וכמה, כן, פסקאות טובות, שהוא נמצא בניגוד עניינים עם מנדלבליט, שהוא היה פקוד שלו, ושהוא מכיר אותו... אמרנו את זה כאן. והוא מכיר אותו היטב. והוא אומר, בגלל דוקטרינת כורח השעה, במילים אחרות, אין אף גוף במדינת ישראל שמוכן ויכול לחקור אותו. הוא מספר שמבקר המדינה סרב לחקור את זה, ולכן לא הייתה לו ברירה אלא לחקור את זה. והיועץ המשפטי לממשלה, הוא גם ממלא מקום פרקליט המדינה, לכן הוא נכנס לזירה הזאת. והוא מסביר, חומר החקירה, תקשיבו היטב, למעט הקלטת האזנת הסתר, היו בידי המשטרה והפרקליטות. הוא לא אומר שהחומר הזה היה בפני ועדת האיתור. הוא לא אומר שהחומר הזה היה בפני הממשלה.
עילת הסגירה, עד היום, כן, וגם בפני בגץ, וצריך לזכור, השופט ג'וברן אומר, אני מניח ממה שמספרים לי, שאמרו לי, זה לא אומר, זאת אומרת, אנחנו מבינים להפך במפורש, שעד היום, בדיוק כפי שאמר השר לשעבר משה ניסים, חומרי החקירה והחומרים הללו לא היו בידינו. אם הם היו בידינו, אני, לפחות אומר בשמו, אני לא הייתי מאשר את המינוי. עוד דבר שהוא אומר, עילת הסגירה עד היום, כפי ששוב פעם חשפתם פה, טרם באה לכלל סיום. היא לא מפורטת בהחלטה של ויינשטיין, ועל פי הרישומים במשטרה, התיק נותר פתוח. שוב, ויינשטיין לא אמר שהתיק נסגר, השופט ג'וברן הניח משהו שהפרקליטות נתנה לו להניח, ועד היום התיק, עילת הסגירה לא כתובה, כלומר, התיק עדיין נותר פתוח. התנהגות בלתי ראויה של שי ניצן בהשארת התיק פתוח, וחרף כל ההתכתבויות, לא רק של מנדלבליט, של אותה פרקליטה, גולדנברג, שעליה דיברה אלה חסון, שהיא מפצירה בשי ניצן, שיסגור את התיק ויכניס בצורה מפורשת עילה לעניין. ואגב, היא ממליצה לא על חוסר אשמה. היא ממליצה על עניין כן. של חוסר ראיות ועוד כמה דברים, וזה מתחבר למכתב של, של ויינשטיין לגבי כן, הרף הפלילי הנמוך. עוד דבר אחרון שאני אגיד, יש שתי סוגיות שהוא לא נגע בהם במכתב הזה, ואני מקווה שכשתגיע התשובה לאותם ארגונים חוץ פרלמנטריים, הוא יענה אליהן. אחד, מה לגבי כפל התפקידים והמהלך שהוא עשה, בעצם שהוא כבש פה תפקיד נוסף כדי שלא ניתן יהיה לחקור אותו, והאישור שבגץ נתן לזה בניגוד עניינים של מני מזוז, והאם החומרים האלה, כפי שאנחנו יודעים, היו בידי ועדת האיתור, ואם הם לא היו בידי ועדת האיתור, האם ניתן היה בכלל למנות אותו בהינתן שהוא לא עומד בקריטריונים הבסיסיים של להיות יועץ משפטי לממשלה? קודם כל, צריך לומר שמה שאמרת כאן לא נאמר עד היום על ידי אף אחד מכלי התקשורת שניסו לעשות את זה הפוך על הפוך. אמרו הפוך, אמרו בעצם רוזן הכשיר את המינוי של מנדלבליט, הוא אמר שהכל היה והכל נבדק. זה בדיוק הפוך. זה לא כתוב. זה בדיוק הפוך. לא שזה לא כתוב, זה הפוך. זה הפוך. זה הפוך. צריך להיכנס לאובי הקורא וטוב שעשית את זה. זה יכול לקרות למישהו אחר במדינה, דבר כזה? אני, תראה, באופן עקרוני, כל אזרח במדינה יכול, יש גורם שיכול לחקור אותו. אפילו שוטר שביצע משהו, עבירה פלילית, יכולים מחש לחקור אותו. אבל הבן אדם היחיד במדינת ישראל היום, שאי אפשר לחקור אותו, ובעצם הוא נמצא סוג של מעל החוק, זה היועץ המשפטי, כי הוא לקח לעצמו גם את תפקיד הפרקליט המדינה, ורק תפקיד פרקליט המדינה יכול לחקור את העניינים של היועץ המשפטי. אז יש פה בעיה מאוד רצינית, שבעצם השופט רוזן אומר, כי מצביע על דברים מאוד בעייתיים ומאוד קשים, אבל אין לו את הסמכות לעשות עם זה משהו, ואין אף אחד כיום במדינת ישראל את הסמכות לעשות את זה משהו. נכון, שאלה מאוד גדולה נשארת של מה עושים עם זה? בהינתן זה שהוא גם נוזף בשי ניצן, הוא אומר שזה היה בלתי ראוי. ואז, מה עושים עם זה? מי הולכים עם זה? מי השני בעיתונות, אני שומע מה עושים עם זה. עכשיו עותרים לבגץ? מי מבקשים פה את הדין? אני צר לי שאני ככה כל פעם, אתה יודע, הפסימים ביותר פה, לא פתאום פסימי, אבל אני חושב שאנחנו לא מבינים, יש לנו פה עסק. זה בערך כמו לעשות על על המאפיה הסיציליאנית, אתה יודע, ועדת חקירה, ונותנים לקונסיליירי להחליט שם, אתה יודע, האם ההליכים הם בסדר או לא בסדר. רבותיי, תקשיבו, זה גוף מושחת לחלוטין, זה מה שאני אומר פעם אחר פעם. זה גוף שלטוני שלקח את השלטון מהרשות המבצעת. השלטון נמצא, רבותיי, בכלל בפרקליטות ונעשה בבגץ, הוא בכלל נמצא בידי ראש הממשלה. כל השרים, כמו שאמרתי, הם בובות, לא יכולים לעשות דבר. אנחנו נראה את זה עוד פעם ועוד פעם כשאנחנו נגיע בהמשך התוכנית, גם לנושא של איומי הרצח על משפחת נתניהו. יש פה פשוט פרסה מושלמת. מה בדיוק חשבתם שדוד רוזן יגיד? על דוד רוזן יושב עם החבר'ה האלה, מה הוא יכול לעשות? הוא באמת יכול לבקר אותם, אתה חושב? הכל מתחיל מהבגץ, צריך להבין. ודרך אגב, אתה אמרת, עיר, שהאדם היחיד שלא ניתן לחקור אותו, זה היועץ המשפטי לממשלה. יש עוד איזה 15 אי שאפשר לחקור אותם, אלה שופטי בגץ. בוא נבין, מנדלבליט הוא השליח של בגץ. הוא סתם איזשהו, אני כבר אומר, הוא אדם חלש, הוא נשלט לדעתי על ידם, הוא נשלט על ידי המשנים שלו, הוא למעשה עושה את דברם. ברור שהוא חלש, בגלל שהוא ביקש שיסגרו לו ולא סגרו לו כמו שהוא רצה. נכון, אבל זה לא חזק, זה לא אדם חזק. אבל אני אומר, אנחנו כמובן רודפים אחרי מנדלבליט, וזה טוב, כי אמרתי כפי שהיינו, אבן חלשה כזו. אבל בוא נבין, גם אם מחר בבוקר יפטרו אותו, ישימו לך אחד אחר שם, והאחד אחר הזה יהיה נקי, אבל הוא בכלל, בכלל לא נקי. אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים פשוט... אז הזכרת עוד נקודה, ואני רוצה לעבור לסרטונים שאנחנו מקבלים מהבית. מאוד חשוב, קשור יאיר ישירות אליכם, למשפחה. אמיר אברמזון ממיתר, הנה הדברים. ערב טוב לבועז גולן, שמי אמיר אברמזון, והשאלה שלי היא כדלקמן. נוצר הרושם שבגץ
מכוון את הדיונים שלו לפי עיתוי פוליטי, ולמעשה הוא הופך להיות מעין בית משפט פוליטי שמכוון לכיוון מסוים מפה הפוליטית. הדוגמה הראשונה זה יולי אדלשטיין, והדוגמה השנייה היא הנושא של חוק ההסדרה, שלכאורה נכתב לפני מספר חודשים, והוצע לפי העיתוי הפוליטי. אם כך, אז אין צורך בממשלה, אני מבין, ואנחנו נבחר בבגץ, כי הוא למעשה... טוב, זה לא הסרטון שרצינו להראות, זה אמיר אברמזון מפגיש לנו בסרטונים וזה טוב, אבל זה סרטון מפעם קודמת, קונטרול, שימו לב. אני כבר אדבר על מה שאמיר, אם תמצאו אז נעלה, אם לא אני כבר אספר מה מדובר, אבל את רוצה גם להתייחס לזה? כי את לאותה, את רק שומעת את הזה ואפשר... אני רק שומעת שנותנים למדינה לשלוט, ואני, כן, זה מפריע לי. תראה, זה חוזר, ושוב, זה מתחבר באמת למה שאילן אמר, בסופו של דבר, גם כשיש מדיניות לממשלה, הרבה אנשים אומרים, אז למה הממשלה לא קובעת חוק חדש? למה היא לא משנה את החקיקה? למה אחרי שזה נפסל בבג"ץ היא לא חוזרת? היא חוזרת, היא משנה, וראינו את זה בכל מה שקשור למסתננים, ורואים את זה בהרבה ניסיונות של, כן, מה שקשור למדיניות הגירה בצורה רחבה יותר. בסופו של דבר, יש פה פוסק עליון שעוקף את הריבון ועוקף את הכנסת בצורה שיטתית. אז זה לא תמיד תלוי רק בכוחה וברצונה של הממשלה באותו זמן, אלא בתהליכים הרבה יותר ארוכי טווח שהשתרשו פה. טוב, מה שהיה הסרטון של אמיר אברמזון, יש לנו אותו או אין לנו אותו? האחרון, החדש? טוב, אמיר, תקליט שוב, אולי יהיה לנו, אבל בכל מקרה הוא מדבר על הנושא של אפרים שמיר, על התלונות המסעומר, תלונות שמוגשות מהימין. משמע, משפחת נתניהו בין השאר, לא מטופלות כמו שצריך, למרות שראינו עכשיו בן אדם שהוגש כתב אישום, נכון, השבוע מישהו. אבל אני אתן דוגמה. לפני שבועיים חשפתי מתוך, שבועיים, שלושה, מתוך קבוצת טלגרם, איך כותב שם אדם, כדור בראש לראש הממשלה. כותבים נגדך, נגד האימא, נגד המשפחה בצורה מטורפת, חבל תלייה, לתלות בכיכר העיר, לזרוק לים, לשרוף. תמונות שהיו בה. לא נעים לומר את המשפטים האלו, אני אפילו לא אתאר את הדברים האלו. וכולל אפרים שמיר. אתה מצפה כמו שראש עיר מואים וישר מתחילה המולה, לא משנה אגב, יהודי, ערבי, אנחנו רואים תמיד. ראש עיר מואים, נזרק משהו לכיוון שלו, מדברים, מעצרים, בלגנים, הבטחה. קודם כל, הסתה כלפי המשפחה שלי זה לא משהו מיוחד, ושמותר, זה מותר כלפי כל אנשי הימין פחות או יותר, זה מותר כלפי מתנחלים, זה מותר כלפי חרדים, כמו שראינו בזמן הקורונה. זה מותר, יש אנשים שמותר להסית נגדם ולקרוא במפורש לרצח שלהם, ולא יעשו להם כלום. ויש אנשים שמביעים ביקורת לגיטימית כלפי אישי שמאל, לגיטימית, עניינית, מקצועית, ויקראו לזה הסתה. אז זה כאילו, זה המומחיות של השמאל, לקחת מילים ולהכר אותם מתוכן ומהמשמעות. יש דוגמה הכי פשוטה, יש אדם מאוד די מפורסם ודי מוכר, שקוראים לו בוקינאי, שהוא כתב משטרה, והוא מאוד מחובר למשטרה. והוא קרא לא פעם, לא פעמיים ולא שלוש, לדקור אותי עם סכין. והתלוננתי למשטרה, לא הזמינו אותו עד היום אפילו לא לתשאול, לא לבדיקה, לא לכלום. ומה שעוד יותר היה לא יאמן, זה שהוא התראיין אצל תוכנית הבוקר של ערוץ 13, אצל אברי גלעד, והוא סיפר איך הוא חושב שזה מגיע לי שידקרו אותי עם סכין. ואברי גלעד והמנחה השנייה ששכחתי את שמה, פשוט תסתכלו עליו וכאילו מין איזה חיוך, איזה דברי שובבות אמרת, כאילו, עם איזה חצי חיוך כזה, זה קצת תצחיק אותם, ואפילו לא היה שום איזה גינוי רפא. ושבוע שעבר, אברי גלעד אמר איזה משהו על זה ש... בירדן ואצל הערבים נהוג יותר מדי לעשות ימי זעם, משהו כזה, באמת לא משהו שראיתי בזה משהו בעייתי, ותוך 5 דקות אילצו אותו להתנצל מעומק ליבו על דברי ההסתה והפוגענות וזה, ועד היום לא ראיתי שאף אחד בערוץ 13 אומר ש... אברי גלעד נהג לא קשורה שהוא ראה במין איזה חיוך על נושא של דקירה עם סכין. אבל ככה זה. אני אתייחס, אני רוצה להתייחס לעיר. תראה, אני חושב שאפילו אתה מקל בחומרה של הדברים האלה. ואני אומר לך גם מדוע. לא מדובר בשמאל. שמאל זה בעצם כל הדבר הענקי הזה שבעצם מאפשר את זה. אבל אנחנו מדברים על אנשים במערכת המשפטית שמאפשרים את זה. בואו אני רוצה להקריא לכם רק
משהו מלפני 3 חודשים שפרסמו, היועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום המפכ"ל, מוטי כהן, הם אומרים ככה, מדברים על עניין של מדיניות אכיפה של הסתה ברשת, הם עוברים, זה נורא חמור עכשיו, היועץ המשפטי לממשלה וממלא מקום המפכ"ל, מתייחסים בחומרה רבה לכל פרסום שכולל איומים או הסתה לאלימות, מחויבים לפעול בשיתוף פעולה בין גופי אכיפת החוק וכו', ואז הם אומרים, ברור כי לא תהיה כל סבלנות כלפי כל התבטאות שכוללת איומים או הסתה לאלימות או לפגיעה פיזית. נכון? זה מה שהם אומרים. אותם אנשים, דרך אגב, הוצאתי המכתב לממלא מקום המפכ"ל, לדעתי, אני בובה של היועץ המשפטי, שים לב, אגב, שהם אומרים, היועץ המשפטי וממלא מקום המפכ"ל, זה מראה לך בדיוק את סדר הבחירות. היועץ המשפטי לממשלה נותן הוראות, ודרך אגב, הם מודים בזה. אומרת המשטרה שהפרקליטות אומרת לה למי לפתוח חקירה. אז רבותיי, תקשיבו טוב, אני אגיד לך את זה פשוט, יאיר. זה הפרקליטות מאפשרת לרדוף אחרי המשפחה שלך. זה לא השמאל, זה הפרקליטות, תבין. זה היועץ המשפטי לממשלה, זה שופטי בגץ. הם נותנים את האווירה לרדוף אחרי המשפחה שלך ולקרוא לרצח שלך. הבעיה זה לא ספציפית במשפחה שלי, הבעיה זה כלפי כל אנשי הימין. אבל יאיר, הבעיה של המשפחה שלך היא הבעיה שלנו, זה מה שאני אומר, זה ממש לא אתם. כי אתם זה אנחנו, זה מה שאני אומר כל הזמן. מאיימים עליך, מאיימים עלינו. לא, אבל זה לא נתפס. זה הסתה שמותרת גם כלפי כל הציבור החרדי, כלפי כל הציבור המתנחלי. נכון, נכון. כלפי הציבור החרדי. כלפי בני עדות המזרח, זה גזענות שכיום מותרת. אגב, זו הסתה שהייתה גם כלפי בגין, גם כלפי שמיר. לא מסכים איתכם, סליחה. אתם ממסמסים את החומרה של העניין, נורא מצטער. יש פה בפירוש קריאה לרצח של המנהיג, מה זאת אומרת? רצח רבין לא הפסיקו לפקוט לנו שנים. רצח רבין לא הפסיקו לפקוט לנו שנים, איך הימין עשה את זה? פה יש קריאה חוזרת ונשנית, תקשיב. האדון אפרים שמיר קורא באופן ישיר לרצח המשפחה הזו, הוא צריך לשבת עכשיו במעצר. עכשיו, אני יוצאת מכתב למפכ"ל, אני רוצה להבין איך הוא לא במעצר האיש הזה. איך זה יכול להיות? רבותיי, יש פה ניסיון מכוון של הפרקליטות לפגוע בכם. לפני ההפסקה, בואו נספיק רגע לראות את כפיר שמדבר בדיוק על הנקודה שהעלית. בואו נראה את הסרטון הזה. אני רוצה להגיד לך קודם כל שאני בטוויטר ובפייסבוק מגיב המון לאנשי שמאל, מגן עליך, מגן על אבא, כי אני יודע את האמת. לא בגלל שאני שוב מאוהב בכם, אני מאוד מעריך ואוהב אתכם, אבל אני מגן עליכם כי אני יודע את האמת, אני יודע מה אתם עוברים. יש לי שאלה, אתה לא מרגיש שהשמאל פשוט חצה את הגבול ועלול חס וחלילה להגיע למצב שקרה עם רבין? אני באמת מנסה להבין את זה מהמקום שלך. אני כילד להורים, אם היו עושים לי את זה, אני הייתי עומד בבית שלהם, בפתח הבית שלהם 24 שעות. זה נורא מפחיד. איך אתה מרגיש? מעניינתי לדעת, חמוד, איך אתה מרגיש שהשמאל חצה את הגבול והגיע למצב של איום ברצח לאבא, נגד אבא? איך אתה מרגיש? מאוד מעניינתי לדעת. הוא חמוד פה, לא בטוויטר. פה הוא חמוד בינתיים. השמאל זה, מה שמדהים זה שהשמאל, לא רק בישראל, בכל העולם הצליח להדביק את הנושא של האלימות לימין. שלאורך כל ההיסטוריה, הצד האלים, מתקופת מרקס ולנין וסטלין וצ'ה גווארה וכו' וכו', מי שהביאו למותם של עשרות מיליונים של אנשים ולסבל ברחבי העולם, זה מדינות עם משטר שמאלי, מרקסיסטי, קומוניסטי, סוציאליסטי וכו' וכו'. וגם בישראל זה כמובן לא שונה. האלימות של השמאל זה לא דבר חדש. מבתי הספר שלנו השכיחו לחלוטין את הסיפור של אלטלנה, שזה בעצם חיילי השמאל ירו בניצולי שואה ובגלל שהם מהימין וכו' וכו', והיה כל הסיפור של הסזון. זה משהו שחוזר אחורה שנים רבות. ומי שבסוף מוכתרים כאלימים, זה הימין, שזה דבר מדהים. איך אתה יודע שיאיר נתניהו בדרך לפוליטיקה ומתאים לפוליטיקה? לא, דווקא ממש לא. תולים אותו משהו והוא נעל משהו אחר. למה? הוא מתחמק. נכון. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. בטוח חזרנו, חברים, אני רואה גם את התגובות שלכם. מארינת כותבת, יש החלת ריבונות או לא? אין, בינתיים. ועוד תגובות, גם כותבים לי כאן על איכוני שבק, שזה גם מתקשר לסרטון הבא, של אביחי חדד מאשדוד, שבכלל מדבר קודם כל פוליטיקה, מכניס גם איכוני שבק, כי הכל קשור בהכל. שלום, שמי אביחי חדד, ואני הייתי רוצה לשאול האם ישנה התכנות פוליטית.
לאור ההסכמים הקואליציוניים שנחתמו בין כחול לבן לבין הליכוד, האם אפשרי לצרף את ימינה לממשלה ולדחוק את כחול לבן החוצה, אולי להשאיר כמה קולות בודדים מדרך ארץ ומכחול לבן בממשלה, כדי שבפועל יהיה לנו 61 אצבעות, ובכך להכיל את הריבונות על יהודה ושומרון והבקעה. בנוסף, גם בעניין הקורונה, להעביר את החוק באיכוני השבק. ואם זה אפשרי, מדוע זה לא קורה? זו שאלתי, ובנוסף רציתי גם לחזק את יאיר נתניהו שימשיך לעשות חיל ברשת החברתית. אנחנו עומדים מאחוריך ומחבקים אותך. איכוני שב"כ זה כבר קורה, אבל תשמעי, הוא עושה את זה בקלות. שניים מפה, אחד מפה, הסתדרנו. ועוד שואלים אם זה יכול להיות בתוך ההסכמים הקואליציוניים. כן, ולמרמן הביתה, וכמובן, הכל בסדר. כן, אז קודם כל, אביחי חדד צריך לפרגן לו, הוא פעיל מאוד מאוד בטוויטר, ועושה עבודה ממש יפה, אז... הנה, קיבלת, אביחי, קדימה. כן, כן. עוקבים אחריך. אני אגיד כמה דברים לגבי, מבחינתי, הממשלה, המצב הקואליציוני. שוב, כולנו פה בטוח באולפן ובמקומות אחרים, כולנו מייחלים לממשלת ימין שתעשה סדר במדינה, גם בעניין הריבונות וגם בעניין המשילות. ימינה, אגב, יכולה להצטרף לממשלה בכל שלב. היא תיכנס כחלק מממשלה פריטטית, כמו שהוצע לה בתחילת הדרך. נכון, עם פחות תפקידים, כי יש פחות תפקידים בממשלה פריטטית, זה תמיד יכול לעמוד על הפרק. זה היה תלוי רק בהם, וכנראה שהם סירבו, ולא נחזור לסאגה הזאת. הסיפור השני פה, בעיניי, זה הסיפור של גנץ. גנץ מפר את ההחלטות שלו ואת ההתחייבויות שלו בתוך ההסכם הקואליציוני, בצורה מאוד ככה, פעם אשכנזי עושה לו את זה, פעם איזה מישהי אחרת מהממשלה צועקת את זה. ואם גנץ לא עומד בהתחייבויות שלו, ואם גנץ למשל מנסה לחבל במה שקשור בריבונות, ואם גנץ מנסה, או אשכנזי מנסים לחתור תחת הממשלה הזאת בתפקידים שלהם, יכול להיות שנכון יהיה, במוקדם ומאוחר, להעמיד את הדברים על השולחן ולהגיד, או שיש פה סדר, או שהממשלה הזאת מתחילה לתפקד כממשלה קוהרנטית, או שיוצאים לבחירות. אני יודע באופן אישי שראש הממשלה מאוד רוצה להכניס את ימינה לממשלה, עדיין רוצה, זה לא היה החלטה שלו, זה היה החלטה שלהם לצערנו, ואני יודע שזה הבעיה, ממשלה פריטטית, שבאמת גוש הימין הצטמצם מבחינת התפקידים, ככה זה, אין מה לעשות. עוד פעם, אני חושב שבאמת הנושאים הכי חשובים כרגע זה גם שהממשלה הוקמה בשבילם, זה הנושא הכלכלי, הקורונה, שבאמת יש כל כך הרבה מאות אלפי ישראלים שסובלים מבחינה כלכלית מההשפעות של המגפה, שעוד זה משהו שקורה בכל העולם, אנחנו צריכים לדאוג לעצמנו. וכמובן גם הנושא של הריבונות, שראש הממשלה מטפל בזה מול האמריקאים, ואין פה עניין של אם ימינה בפנים או בחוץ, הם דווקא עשו את מיטב יכולתם להפריע על הנושא הזה, אבל באמת צריכים לזכור שזה שני הרגליים של המהות של הממשלה הזאת, והרבה מדברים בחדשות, מן הסתם, זה הנושא שמעניין על על הנושא של הריבונות, אבל חשוב לזכור שגם הנושא הכלכלי מאוד מאוד חשוב לראש הממשלה לטפל בו, והוא שומע ומרגיש את הכאב, את המצוקה של אזרחי ישראל, והוא עוסק בנושא הכלכלי מבוקר עד לילה, ואני רואה שבאמת זה, חוץ מהנושא של הריבונות, זה שני הדברים שמעסיקים אותו בממשלה הזאת. דיברו גם, אתה יודע, אנחנו כל הזמן מדברים כאן על מאיפה לקחת כספים וזה, והיום עלה הנושא הזה של לקחת קצת מגופי ציבור ודברים כאלה, מהמקומות, איפה שיש הרבה שמנת, מה שנקרא. או, כמה שומן יש ב... אפשר לקחת רק את ההסתדרות, אתה מסדר את כל המדינה. רק הפנסיות התקציביות המטורפות האלה, רק המשכורות המטורפות. תשמע, אמרתי כבר, אנשים שמקבלים, אני לא מבין איך יכול להיות בן אדם במגזר ציבורי שמקבל 50 אלף שקל פלוס. לדעתי, המשכורת של ראש הממשלה צריכה להיות המשכורת המקסימלית. לדעתי, הוא מרוויח. יש אנשים שמרוויחים במגזר הציבורי, לדעתי, פי שלוש מראש הממשלה. ברור. אז כל האנשים האלה, לדעתי, אני לא מבין איך בכלל מקבלים את המשכורות האלה. צריך פשוט לגלח את זה. צריך לגלח את הפנסיות התקציביות, צריך להעביר את הכספים האלה לאנשים שבאמת זקוקים להם. יש אנשים בארץ שמחטטים בפחי זבל, יש אחרים שנהנים משכורות של 100 ו-150 אלף שקל. חשוב לי להסביר את הנושא של פנסיות תקציביות, לא הרבה אנשים מבינים מה זה אומר. זה נשמע פנסיה, זה משהו שמגיע לבן אדם, זה לא פנסיה. שכל אחד עובד בעבודה רגילה, שהיא לא פקיד בכיר בממשלה, או גנרל בכיר, או שופט בכיר, בשוק הפרטי, כל בן אדם שעובד, מפריש חלק מהמשכורת שלו,
כל שכיר לפחות, מפריש חלק מהמשכורת שלו בזמן שהוא עובד, וזה אחר כך הפנסיה, והפנסיה היא בבורסה וכו' וכו'. פה זה לא מה שקורה. פנסיה תקציבית זה בן אדם שעבד במגזר הציבורי וממשיך לקבל משכורת חודשית, לא מהכסף שהופרש לו בזמן שהוא עובד, אלא פשוט ממשיך לקבל משכורת חודשית על חשבון משלם המיסים, וזה עולה למשלם המיסים עשרות מיליארדים שקלים, מיליארדים לדעתי. מאות מיליארדים בשנה, וזה בא על חשבון העסקים הקטנים, העצמאים, האנשים שקוראים תחת הנטל, ועל חשבון כל משלמי המיסים, וזה דבר שאפשר לקצץ אותו. והכוח של ההסתדרות הוא שמחזיק את הדבר הזה בגיבוי בתי המשפט, בגיבוי אותה מערכת משפטית שמשתפת פעולה עם האיגודים המקצועיים, לגנוב, סליחה, ולקחת את הכספים של הציבור. אני קורא לזה, אגב, שחיתות חוקית. זה הרבה יותר חמורה מאותה שחיתות שמדובר עליה במשטרה. זה שחיתות שגונבת מאות מיליארדים של שקלים מהציבור. והדבר הזה חייב להיות מטופל. אני מקווה שאחרי שתטפל במערכת המשפט, נוכל גם לטפל בדבר הזה. אני מקווה שלא יגמר חניה במדפסת כל היום לשלוח הודעות. חשוב גם להגיד שהנושא הזה שהפנסיות התקציביות זה נושא מובהק שהשמאל מעודד אותו ותומך בו, והימין הקפיטליסטי, הליברלי, תומך בקיצוצו, בצמצומו, וחשוב להבין שזה גם עניין של שמאל וימין. יריב מבקש לדעת את הדעה שלך בנושא של צנזורה ברשתות החברתיות. אתה גם חווית את זה, אגב? קודם כל, אני חוויתי את זה הרבה פעמים, אבל הבעיה, זה לא, אותי חסמו כמה פעמים בפייסבוק על מה שנקרא hate speech, לכל מיני שטויות, אבל יש גם עניין שהוא לא צנזורה רשמית שחוסמים אותך, אלא מה שנקרא shadow banning, שאתה מבחינתך לא יודע שהחליטו להוריד לך, אבל פשוט גורמים לזה שהפוסטים שלך בפייסבוק ובטוויטר ובאינסטגרם. 04 נמצא כרגע במצב הזה, בגלל המשמעות. בדיוק, היה לך חניפה בלי לספר לך. אבל זה לא רק עניין שם, זה עניין. ובוא נגלה לכם שאורדין אילן ציון הולך לטפל בעניין הזה. יאללה. הוא למשרוקית של גלוב, אתה יודע את זה, יאללה, אנחנו עומדים על זה. יש פה עניין הרבה יותר גדול, יש פה עניין בכל העולם, אנחנו רואים שטוויטר התחילו לצנזר את הנשיא טראמפ, אנחנו רואים שבסך הכל הימין התרגל, הימין שהיה כל השנים מושתק על ידי זה שלא היה לו כלי תקשורת, וכל הכלי תקשורת, ידיעות אחרונות, ערוץ 2, הארץ, היו בידי השמאל, ובתחילת, תחילת שנות 2007, 2008, 2011, 2012, פתאום נהיה חופש ביטוי לימין, לא רק בישראל, בארצות הברית, באירופה, בעולם, שלא היה כמותו עשרות שנים, והרשתות האלה, שהן בבעלות של אנשים מאוד מאוד פרוגרסיביים, פתאום הבינו שאין להם סיבה לתת, זה חברות פרטיות, והם נותנים יותר מדי פתחון פה וכוח לאנשים שהם לא מסכימים לדעתם. בדיוק, והם מתחילים לעשות קראקדאון על הנושא הזה של חופש ביטוי, והעולם שבו אנחנו חיים לחיות של חופש ביטוי, הוא עולם זמני, וזה לא ייקח עוד הרבה זמן, ובעתיד המאוד קרוב, הנושא הזה של חופש ביטוי, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם וגם בטוויטר, הולך להיגמר. עכשיו, מה מדהים בסיפור הזה? למשל, לגבי הסיפור של פייסבוק, פייסבוק, הרגולציה שעשו לה, היא תמיד אמרה, אני לא אחראית על התוכן, אני רק פלטפורמה שמאפשרת לאנשים לפרסם את מה שהם רוצים. אז אל תבואו אליי בתלונות, אל תתבעו אותי אם יש הסתה, אל תתבעו אותי אם נאמרו דברים שלא נכונים. אז אם את לא אחראית על התוכן, אל תצנזרי לי תוכן. זאת אומרת, אי אפשר, וזה אולי אחד הדברים, אפרופו, כן, הנה, אילן, את רוצה למצוא על מה לעתור, זה אחד הדברים שצריך עכשיו לפעול להם דווקא. אני אומרת, זירה משפטית חדשה. לא לבגץ. כן, אז זירה משפטית חדשה, אבל שנפתחת פה. אם אותם רשתות חברתיות מתחילות להתערב בתוכן ולצנזר על בסיס תוכן, הן גם אחראיות על התוכן. כשיש הסתה, אפשר לתבוע אותן על הסתה. וזה משהו שאולי יכול להתחיל לפרק פה את מה שהם עושים. יכול להיות שלא ישתלם להם להתחיל לצנזר. לא אנשי ימין ולא כל... אגב, זה קורה לאנשים פרטיים. אתה 0404, זה פריבילגיה שאתה בכלל יודע. בן אדם פרטי שמעלה פוסט בפייסבוק, הוא לא יודע בכלל שהקטינו לו את החשיפה. הוא פתאום רואה, נניח, באותו שבוע פחות לייקים, חושב, אולי פרסם משהו, לא מי יודע מה, הוא לא יודע שזה במכוון מישהו דיווח עליו, התחילו להקטין לו... תתפלא גם אנחנו לא יודעים. לוקח לנו פתאום זמן להבין, רגע, מה קרה פה? מה קרה פה? פתאום אתה נכנס להגדרות פנימה, אתה רואה שזה הודעה שהמשרוקית של גלובס, עיתון גלובס, כן? מתחרה שלנו, מדווח עלינו שאנחנו פייק ניוז. חשוב גם להבין שהנושא הזה של פייק ניוז והייט ספיץ' זה לא באמת, זה נשמע מאוד יפה. מי לא נגד פייק ניוז? מי לא נגד הייט ספיץ'? אבל פייק ניוז והייט ספיץ' הכי בוטים והכי אלימים והכי גסים של השמאל,
כולל קריאות מפורשות לרצח. עד לרגע זה הפוסט של אפרים שמיר לא ירד. אבל בכלל, קריאות לרצח של יהודים על ידי פלסטינים וכולי לא מורדות ברשתות החברתיות. וקריאות, ופוסטים... אתה אומר שאינם פלסטיני, ברור. אבל באמת פוסטים הכי לגיטימיים והכי במסגרת חופש הביטוי מוסרים בתור hate speech בפייסבוק. אגב, אני רוצה להוסיף פה משהו, להגיד משהו, אם אתה מדבר על, אתה יודע, ברמה הגלובלית, תראה, המערב מתפורר, אוקיי? מי שהרוויח מהדבר הזה, אוקיי? זה האסלאם, בסופו של דבר. שים לב, האסלאם שהולך ומתפרס בעולם, וכאילו נתפס כקורבן, למעשה הולך וכובש עוד ועוד מדינות, ועכשיו אתה גם לא תוכל לדבר נגד זה. האסלאם הרדיקלי, כי גם המוסלמים עצמם במדינות מתונות יותר סובלים מזה. אני לא אגיד אסלאם רדיקלי, אני אגיד האסלאם, סליחה. לא, אפילו מהפכנים באיראן, יעזרו בטוויטר. אני בכוונה רוצה להגיד האסלאם. האסלאם הולך ומתפרס בעולם, והאסלאם אי אפשר לדבר נגדו יותר, בגלל הדבר הזה, בגלל השמאל הטיפש בעולם, שלא מבין שהאסלאם הוא זה שמאיים עליו. ועכשיו, אם אתה תנסה לבוא ולדבר כנגד ההתפשטות של האסלאם לבריטניה, לאירופה, יחסמו אותך. בסופו של דבר, אותם אנשים שעושים את זה, אותם אנשים שמדברים על זכויות נשים, להט"בים וכולי, יגלו מהר מאוד שהם מצויים בחברה מאוד חשוכה, שנרדפת, והם ישלמו גם בדם שלהם בסופו של דבר. אנחנו מבחינה היסטורית, אנחנו לא נחיה, אני מניח עד אז, אבל מבחינה היסטורית, כשההיסטוריונים הסתכלו ואומר לך, תראו את מה שאנחנו רואים כאן, הם יראו, הם יצדקו. הנה, כאן התחיל האסון של העולם המערבי, זה ההתפרקות. כמו שהאימפריה הרומית נפלה, נפל המערב, בצורה הזו. טוב, רגע לפני ההפסקה, אני רוצה לקרוא מה שיש כותב כאן בוואטסאפ. יצחק גבאי, תראו איזה יופי. אני קורא הכל. ערב טוב בועז. לאחר תקופה ארוכה שאני מחובר לערוץ 20, הם חובר בכל הזדמנות, אתם תוכנים מים, לא משיגים שום דבר כתוצאה מוזלת יד וחוסר כוח לימין, שאין לו שיניים, אין לנו שיניים. אני אישית, כך כותב יצחק גבאי, לא מוצא טעם בהמשך הצפייה, בוודאי לא לטובת ערוצי השמאל. עדיף לי לצפות בנשיונל גיאוגרפיק, זה יותר מרגיע אותי. שוב ערב טוב, כך כותב יצחק גבאי. אחי היקר, יש בנשיונל גיאוגרפיק סדרת פיצוץ על הראיות ים. ממליץ לך לצפות, אני חושב זה אפילו היום, אני מדי פעם גם ככה מציץ. דווח לנו אחר כך. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים יקרים אחרי שצפינו, הספקנו לראות תקציר של הראיות הים. דרך אגב, יש כאן כאלה שכותבים את זה כל פעם, אבל כל פעם הם כותבים וממשיכים לצפות בנו, ובסדר. אני חשוב לי להגיד את זה, כי המון אנשים כותבים לי את זה גם בפייסבוק ובטוויטר, ויש מצד אחד תחושה עמוקה של ייאוש בימין, ותחושה שהנה קורית עוד פרשייה ועוד עניין ועוד דבר, ואין פולו-אפ ואין חקירות, וכל מה שאנחנו אומרים. מצד שני, חברים, תסתכלו באמת בטווח הארוך. בטווח הארוך נעשתה פה מהפכה. הימין של היום זה לא הימין שהיה לפני עשור. היכולת שלנו להתבטא, לשנות דברים, ופפו מה שבועז אתה עושה לפעמים, כן, זה מהלכים נורא נורא קטנים, אבל כשהם מצטברים, אז פתאום נפקחות לאנשים העיניים, בטח לגבי מנדלבליט, בטח לגבי עכשיו התביעות שלכם פה למיניהן. יש תהליכים ארוכי טווח שקורים באמצעים מאוד מאוד דלים, צריך להודות, אבל עם אנשים שזה מספיק חשוב להם ושזה בנפשם, ולכן אסור להתייש. הדבר הראשון שרוצים שיקרה, אסור להתייש, צריך להמשיך צעד אחרי צעד, כל אחד בטריטוריה שלו, כל אחד בחלקת האלוהים שלו ובמומחיות שלו, ולאט לאט אני מאמינה שזה הולך לכיוון עוד יותר חיובי. אליך. איך קוראים לבחור הזה שאמר את זה? יצחק גבאי. יצחק גבאי, תקשיב, תפסיק להוריד אחריות מעצמך. אתה כמו כל אזרחי ישראל, אדוני, כמו כל אזרחי ישראל, אתה לא שונה מאיתנו. אתה מחויב לפעול כמו כולם. אני שם אותך ליד מעון ראש הממשלה, הם לוקחים אותך ישר עכשיו, אני רוצה רגע להבין, מה הצופים חושבים שהם רק צופים בנו? הם צריכים להתחיל לנקוט עמדה ולעשות. בדרך אגב... ולשתף. ולשתף, והבעיה המרכזית, אני אגיד לכם איפה הבעיה המרכזית, אני אומר את זה עוד פעם. הבעיה המרכזית דווקא בימין המתרפס. אנחנו פה, אתם יודעים, בבועה שלנו פה, אנשים שאומרים את האמת, כן? ציונים אמיתיים שאומרים, אבל חלק גדול בימין, חלק גדול לפובליציסטים בימין, לא לימור כמובן. כל הזמן מתרפסים בפני השמאל, מנסים לתאר, להפחית מהחומרה של התופעה, לא להגיד את האמת. תפסיקו, תתחילו להגיד את האמת ותפסיקו לפחד. אם אני לא מפחד ואת לא מפחד ואתה, גם אתם לא צריכים לפחד בבית. וגם המאזינים. עכשיו אני חייב להגיד גם איזה לענות ליצחק גבאי היקר. וזכותו לחשוב ככה, הוא לא אומר את זה מלתקוף, הוא אומר מייאוש כזה. אבל זה בדיוק הפוך. יצחק יקר, התגובה שלך לא הייתה קיימת אם אנחנו לא היינו קיימים, כי אתה לא היית יודע. אתה לא היית יודע שיש כאן פייק ניוז. אתה לא היית יודע שמנדלבליט הדליף מחקירות. אתה לא היית יודע שלא נותנים דוחות לשמאלנים, כמו שעכשיו בזכותנו נותנים.
לילד שמפגינים, ואני לא מתכנס דווקא מילה שמאלנים או לא, על מי שעובר על החוק. אתה לא היית שומע הורים שקולים שמתארחים באולפנים באופן קבוע. לא היית יודע את כל הדברים האלה, ואני אגיד עוד משהו, ואני מרשה לעצמי לא להיות ענב. לגוש הימין היו פחות מנדטים אם לא היינו קיימים. נקודה. בטח בבחירות האחרונות. יש לך משהו להוסיף בעניין? הצבעת משהו? הצבעת ימינה? מי שומר על זכות הסתם. טוב, אז זה בקטע הזה. עכשיו בואו נעשה קפיצה מחוץ לגבולות הארץ. נחזור, אלון שקד, שעלה מקנדה וכבר היה בסרטון אחד חשוב אצלנו. הנה עוד סרטון שלו ומיד נתייחס. שלום בועז, שוב אלון שקד חוזר מקנדה לישראל, פשוט עוד וידאו. רציתי להסביר על הביוקרטיה הנוראית בהבאת עולים לארץ ישראל, חוזרים עולים, יש נפש בנפש, סוכנות היהודית ומשרד הקליטה. מדינת ישראל לא תעמוד בזרם האדיר של העלייה אם הם לא יעבדו כגוף אחד שמטפל בצורה הגיונית ועילה עם העולים והחוזרים לארץ. תודה, אשמח לעזרתך. מה אתה אומר? אני חייב להגיד שהתקשורת כל הזמן מספרת כמה רע פה וכמה המדינה נוראית, ואני באופן אישי, כמו אותו אזרח שחוזר מקנדה, אני באופן אישי נתקל בגל של מכירים שלי מאירופה ומארצות הברית, שמתכוונים לעשות עלייה, שאני בחיים לא הייתי מאמין שהם יעשו עלייה. חלקם היו בישראל פעם או פעמיים מקסימום בחיים שלהם. הם לא, הם ציונים, אבל זה לא הדבר הכי חשוב אצלם, הנושא הציוני. הם עולים לארץ כי פה טוב, ויש עכשיו גל שמאוד מאוד גדול שהולך לשטוף את ישראל בעלייה, וזה דבר מבורך. ואני חושב שהדבר הכי טוב שהמדינה צריכה לעשות זה פשוט לא להפריע, להוריד את הבירוקרטיה. לדוגמה, יש המון המון רופאים, אנחנו רואים עכשיו שהמדינה וכל מדינה צריכה רופאים, ואין שום סיבה שלא המדינה לא תכיר ברישיונות רפואה ובלימודי רפואה. אם מישהו רופא מספיק טוב בשביל מדינה כמו צרפת או אנגליה או ארצות הברית ועבר את כל הרף הנדרש בשביל להיות רופא במדינות האלה, אני סומך על הרף הרפואי שנדרש באותן מדינות, והם יכולים להיות פה בלי כל הבירוקרטיה ובלי לעשות מחדש מבחנים וכו' וכו'. וצריך פשוט להקל עליהם כמה שפחות בירוקרטיה ולקבל אותם בזרועות פתוחות. דן אורביט, תגובה כזאת, בירוקרטיה נוראית בארץ. מה הסתכלת עליי? כאילו זה לא נכון, כאילו מה אמרתי עכשיו? לא. זה דן אמר. לא, זה לחלוטין נכון שכן, אנחנו רואים את הבירוקרטיה הזאת מערימה קשיים בהרבה אזורים, בהרבה תחומים בחיים, אבל בכל מה שקשור לעלייה, צריך גם לפרגן לכיוון השני. מדינת ישראל זו מדינה שהיא תומכת עלייה, היא נותנת מענקי קליטה והיא עוזרת בכל, זאת אומרת, זה לא כמו כל מהגר, שהוא מהגר למדינה אחרת ו... אתה יודע, ותסתדר לבד, תמצא לך אם יש לך איזה מכר, אם איזה מישהו במקום שיוכל לתת לך קצת מידע או עזרה. במדינת ישראל יש המון ארגונים שמתעסקים בלמסד את זה, ולתת את התמיכה, ולתת את המענה, שזה דבר, שוב, שהוא אדיר, שפה צריך לברכך לא על, על הבירוקרטיה במובן המסואב שלה, אלא במובן הזה שיש פה ארגונים שפועלים ומסייעים ומביאים את האנשים האלה ונותנים להם את כל מהלך הקליטה שהם צריכים לשנה, שנתיים הראשונות. אגב, אלון שקד, סליחה רק שאני כותב אותך, אלון שקד שכתב את הזה, שאלתי אותו שלשום בסרטון שהוא שלחת לי גם על ה... שאלתי הוא מעלית מקנדה עכשיו בגלל הקורונה וזה, ומסתבר שאתה מדבר עם כמה אנשים, לא בגלל הקורונה. העיתוי הזה אולי עזר יותר, כי אנשים נשארים בבתים ויש להם את הזמן להתארגן על זה, אבל אנשים שתכננו כבר, זה מכבר לעלות לארץ. אני חייב לומר משהו קצת בזווית טיפה שונה, אפרופו מה שאיר אמר. אני קצת הסתובבתי די הרבה בעולם, בוא נגיד את זה ככה. ואני הלכתי ושאלתי אנשים, את יודעת, כמה מרוויחים. ודבר מדהים ראיתי, ישראל, תקשיבו, אנחנו פשוט הצלחה, אני אומר לכם, פשוט הצלחה מדהימה. ישראלים, אני לא מדבר עכשיו על תקופת הקורונה שהיא קשה, אנחנו עשירים. אני הייתי, הסתובבתי במקומות, הייתי בברזיל לא מזמן, אני נכנסתי לאוטובוס, שנסע לטייל בפבלות, מתוך 12 אנשים, 8 ישראלים היו בתוך האוטובוס. שתבינו, היו עוד 3 צרפתים ו2 אוסטרלים, ו8 ישראלים. הישראלים מסתובבים בעולם, הם מצליחים, אנחנו מדינה מצליחה, מוצלחת מאוד. אנחנו פשוט אוהבים נורא לקטר ולא מכירים בזה, באמת. ואילן, אל תשווה רק לברזיל. אני סיפרתי, אני הייתי בארצות הברית, זה לא שונה. זאת אומרת, למשל, הביטוח הרפואי שיש במדינת ישראל, והשירותים הרפואיים שמקבלים פה כולם בצורה שוויונית,
זה דבר שאין לו אח ורע בעולם. משווים אותנו כל פעם לכמה טוב באמריקה, כמה טוב בזה. בישראל הרבה יותר טוב. התנאים הסוציאליים הבסיסיים שאנחנו מקבלים פה כאזרחים הם אדירים. איזה אזרח, תגיד לי, אמריקאי לא ירצה לחיות פה? ואני חייב גם להגיד שבנושא הזה של ה... ברור שמבחינה כלכלית עכשיו המצב מאוד קשה בגלל שיש מגפה עולמית, וזה המצב בכל מדינה בעולם, כולל המדינות הכי עשירות בעולם, כמו שוויץ ושוודיה וכו'. המצב קשה, יש מגפה שלא הייתה כמותה במאה השנה האחרונות. אבל לפני המגפה הזאת, שהיא לא בשליטתה של מדינת ישראל, זה בעיה של כל האנושות, לפני תחילת המגפה של הקורונה, ה-GDP per capita של ישראל, התל"ג לנפש של מדינת ישראל, שזה המדד לאושר של האזרחים, היה יותר גבוה משל יפן, שהיא אחת המדינות הכי מתועסות ועשירות בעולם. זה אמיתי לגמרי. ועבר את צרפת לא מזמן, שזה דבר שלא יאומן. לפני שנות ה-90, ואני גם אגיד, לפני שראש הממשלה נכנס לתפקידו בשנות ה-90, התל"ג לנפש של מדינת ישראל היה כמו של... מדינת עולם שלישי? מדינת עולם שלישי, פחות או יותר. זה בלתי נתפס. והפכנו להיות בין המדינות הכי עשירות בעולם. ונתוני אבטלה עד לקורונה. עד לקורונה היה לנו נתוני אבטלה בעצם מפסיעים, 3%. כן, היה היסטורי נמוך בנתוני אבטלה, וגם הרזרבות, נכנסנו למשבר הכלכלי עם רזרבות שלא היו כמותן. זאת אומרת, המדינה מסוגלת לטפל המשבר הכלכלי היום, בגלל המצב הטוב שהייתה בו לפני כן. בזכות הרזרבות של מהתקופה הכלכלית הטובה, שמדיניות הימין והמדיניות של נתניהו הביאה, עכשיו יש מאיפה להביא לאנשים שסובלים מהמשבר הכלכלי. אחרת לא היה, ישראל הייתה בפשיטת רגל. אם לא היה את האושר שהיה נבנה עד הקורונה, בזכות מדיניות של שוק פתוח שהניג נתניהו, בזכות הורדת חסמים, פתיחת השוק לתחרות וכו' וכו', וערכים קפיטליסטיים שנתניהו הכניס לכלכלה, לא היה מאיפה להביא עכשיו, בכלל, שום סיוע ושום כלום. ואגב, הסיפור המדיני, הוא לא נפרד. זה גם אנשים צריכים להבין, הכלכלה פורחת בגלל העניין המדיני. זה שנתניהו נעץ מדינה במפת העולם, וחיזק את הקשרים המדיניים, והפכו, במדינות האלה הפכו מדינות אוהדות, ותומכות ישראל, וקשרי סחר. וצריכות את ישראל. זה הדבר חשוב. למה? כי יש לנו כלכלה. בגלל שיש לנו כלכלה חזקה. יש לנו מה להציע. הם רוצות לעשות איתך עסקים. מכוח. זה בא מכל מכוח. אינטרסים. נכון, אינטרסים. טוב. שאלה שמגיעה ממקום אחר לגמרי. גיא לרר, ידידי העיתונאי והמגיש, מבקש לשאול אותך בנושא של לגליזציה מלאה. אומר שהגבת לו פעם באיזה פוסט בעניין הזה. עוד פעם, אני כמובן לא קובע מדיניות יותר מלימור, יותר ממך, כמו כל אזרח אחר. אני באופן אישי, דעתי האישית, בתור אזרח, אני לגמרי בעד, ואני באופן כללי, אני בן אדם ליברטיאני. אני חושב שהמדינה צריכה להתערב כמה שפחות בעניינים הפרטיים של האזרחים. המדינה צריכה לספק לאזרחים ביטחון מבחינת משטרה, מבחינת כבישים וכו' וכו', ובשביל זה צריך לגבות מינימום של מיסים. חוץ מזה, אני חושב שהמדינה באמת, וכמובן, היא צריכה להתערב ולעצור בן אדם אם הוא רצח או וכו' וכו', אבל חוץ מזה, שכל בן אדם יעשה מה שטוב לו, כל עוד זה לא פוגע באף אחד אחר, המדינה צריכה להתערב כמה שפחות. כל עוד זה על פי החוק. כל עוד זה על פי... טוב, השאלה גם, אתה יודע, יש חוקים שלדוגמה, הנושא הזה של לגליזציה, זה בדיוק הקטע, להוריד חוקים אנרכוניסטיים שמתערבים לאנשים בחיים הפרטיים שלהם, הדבר שלא פוגע באף אחד. מה שעבר עכשיו לא מספק אותך? לא, אני לא יודע בדיוק מה עבר ומה לא עבר, אני לא התעמקתי בזה כל כך, אבל אתה שאלת את דעתי הפרטית, שהמדינה צריכה להתערב כמה שפחות בחיים הפרטיים. טוב, אפשר להתייחס לזה? חובה, שאתה פה. אני אגב לא מסכים עם העיר בנקודה הזו. אני חושב שיש פה איזשהו לחץ ציבורי נורא חזק, שגורם לכולם להסכים, כי כולם פחדים, אוקיי? אבל אני חושב שכל הנושא הזה הוא לא נבדק מספיק, מה ההשפעות של הדבר הזה. אני חושב שיש... יותר מזה אני אומר, אני אגיד אפילו משהו נוסף, יש אולי מצב שאם אתה משחרר את זה, אתה יכול לגרום אחר כך לעלייה בסמים הקשים. כי יש הרבה מאוד קטע של אנשים שרוצים להיות מיוחדים. אז אם אתה היום מיוחד ואתה לוקח חשיש, מחר אתה תהיה מיוחד ותיקח קרק, אני לא יודע. צריך לבדוק את הדברים האלה באמת, ולא במסגרת איזה מין לחץ ציבורי של גיא לרר וכל מיני מובילי דעה בצד ה... שני יותר. אני לא יודע, אולי הצד שלנו גם. אני אומר... נתתי בכל אופן. שבכל מה שקשור בנושא הרפואי, נכון. אין בכלל מחלוקת. זה בכלל לא מחלוקת, רפואה לפני מחלוקת הכל. מחלוקת זה ברור. הצלת חיים, הדברים האלה לפני הכל. כל היתר, אני אפילו לא הייתי בודק. אני לא הייתי רוצה לראות מישהו על ההגה,
בזמן שהוא מעשן גראס. לא רוצה לראות אבל אסור גם לנהוג בזמן ששתית אלכוהול. אני גם לא רוצה לראות אלכוהול. נכון, אבל אלכוהול זה חוקי. אנחנו לא רוצים לאסור אלכוהול. אני לא מדבר על שעה 11 או 12 ומתי שסוגרים. אני בכלל לא רוצה לראות אלכוהול. ברור, אבל היום אתה הולך עם חברים, וודקו, זה... אבל זה עוד משהו, אבל כמו שאף אחד מאיתנו אבל לא חושב על לאסור מכירת אלכוהול מעל גיל 18, וברור שאסור לנהוג עם אלכוהול, אותו דבר, אני לא חושב, מעל גיל 18, ברור שאסור יהיה לנהוג עם זה, כמו שאסור לנהוג עם אלכוהול, ואסור וכו'. טוב, אז נשאר. אני חושבת שצריך להפריד בין רגולציה ולגליזציה. זה שצריך לעשות פחות רגולציה על מה שקשור לעניין הרפואי, ברור, צריך לשחרר את זה, צריך לאפשר, צריך שבאמת זה לא יהיה עניין של איזה כמה חברות שיש להם מונופול פה ואנשים שזקוקים לזה, סובלים, אפרופו מה שדיברנו לפני כן. אבל בין זה ובין, סליחה, לשחרר את זה, בסוף זה יהיה לציבור של אנשים צעירים, נערים ונערות, זה יתווסף לכל בעיות האלכוהול שכבר יש היום בדור הצעיר, אני חושבת שזה מוקדם מדי, זה לא נכון, ופה זה כמו ש... זה ברור שמדינה לא צריכה להתערב, אבל כמו שאנחנו מחליטים שיש דברים שאנחנו אומרים, אוקיי, זה טבו, סמים קשים, אנחנו לא מרשים, לא בטוחה שסמים קלים אנחנו כן צריכים לאפשר, שזה כבר לבוא ולהגיד כמדיניות שלך שזה מותר. זה קצת... אגב, במפלגה שנקים אנחנו נשים אותך בפרונט האלה. אני רק רוצה להעביר בקשר להערה הזאת ולהערה הקודמת שלך, שאני לא נכנס לפוליטיקה ואני גם אף פעם לא אקרא. אני לא הערתי, אני שאלתי, אמרתי. אני... זבת הרבה אנשים. יש ניקוד במובן שאני מצביע ליקוד. תשמע, תראה את התגובות. אבל אני לא... אני לא בן אדם שמתאים לפוליטיקה. אני בן אדם פוליטי, אך לא פוליטיקאי. אשריך. רגע, זה סקופ לדעתי, לא? אני אומר את זה כל שנים חמישים. סקופ זה שהוא יגיד הפוך. לא, זה סקופ, זה סקופ. טוב, מה שבטוח הוא שבלי לגליזציה, אם מלא ריק, הפסקה תמיד תהיה. אנחנו יוצאים וכבר חוזרים. טוב, חברים, חזרנו כאן לחלק האחרון של התוכנית 46, אורן שולח לנו סרטון מאוד מעניין, מאוד מעניין, תראו כמה כסף מוציאים. אגב, בערוץ 20, לפני שנה וחצי, חשפו את העלויות של כל החקירות נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו, סכומי עתק, ירדו על הערוץ, אז לא נכון, המצאות, היום כבר כולם יודעים את הסכומים, יודעים איפה זה עומד, יודעים איך זה נראה, והנה אורן מתייחס בדיוק לנושא הזה. שלום ליאיר נתניהו, יש לי שאלה שמאוד מטרידה אותי כבר הרבה זמן. אני אשמח לקבל תשובה. איך יכול להיות דבר כזה שבמדינת ישראל, שאנחנו מדינת חוק, צד אחד של המפה מקבל 250 מיליון שקל כדי לחקור חמגשיות ועוד כל מיני כיוצא באלה, ובצד השני, כשיש לנו ראש ממשלה לשעבר שהוא סוחר נשק, או שהוא אפשטיין, לא יודע מה, כל מיני דברים כאלה, לא זוכה לחקירה ואפילו לא יזכור או משהו בסגנון. מאוד מציק לי למה אנחנו במדינה כזאת ואיך אפשר לפתור את הבעיה הזאת. תודה רבה, אשמח לתשובה, אורן. אורן, זה ימשיך להציק לך מן הסתם, כן. טוב, זה באמת משהו מטורף. עכשיו אנחנו מדברים על המשבר הכלכלי וכמה שאנשים... זקוקים למענקים, תחשבו מה היה אפשר לעשות ברבע מיליארד שקלים שהפרקליטות וכל האנשים האלה הוציאו על רדיפת ראש הממשלה, על סיגרים ועל חמגשיות והכתבה בוואלה סלבס. מה אפשר לעשות ברבע מיליארד שקלים? כמה עזרה לניצולי שואה אפשר לעשות? כמה מיטות למונשמים אפשר לתת? כמה מענקים לעצמאים אפשר לתת? וזה ממשיך וזה ממשיך וזה ממשיך על הרדיפות האלה של ראש הממשלה ושל אנשי ימין אחרים ושל מתנחלים ושל חרדים וזה בזמן ש... דברים אחר, בצד השני של המפה הפוליטית זועקים לשמיים. יש את הדוגמה של קרן וקסנר שהיא קרן זרה שהעניקה לאהוד ברק 2.5 מיליון דולר על מחקר שעד היום הם לא מוכנים להגיד על מה המחקר, לא הוא ולא הם, מחקר שכנראה לא היה. וזה לא שהוא היה אזרח פרטי, הוא התמודד על רשות מפלגת העבודה. אתם יכולים לדמיין פוליטיקאי ימני שמקבל 2.5 מיליון דולר בזמן שהוא מתמודד לרשות מפלגה ימנית ומקרן זרה? בלי שמובן על מה ולמה הכסף. דוגמה נוספת לגבי אותו אהוד ברק שאוהב להטיף
מוסר על ענייני תואר המידות. אהוד אולמרט הוקלט עם שולה זקן, מסיח לפי תומו שהוא לא יודע שהוא מוקלט, אומר לשולה זקן, על שר הביטחון שלו, אז הוא היה ראש ממשלה אולמרט, ושר הביטחון היה אהוד ברק, הוא אמר, שר הביטחון אהוד ברק לוקח שוחד במיליונים, על כל עסקת נשק שמדינת ישראל עושה, הוא גוזר קופון ולוקח שוחד. זה מה שאני לא אומר את זה, אהוד אולמרט אומר את זה לשולה זקן בהקלטה. לא נפתחה חקירה, לא בדיקה, לא כלום. וכמו הדוגמאות האלה שהבאתי, אני יכול להביא אחד, אחד, אחד על אנשי שמאל, אנשי תקשורת, אנשי פרקליטות וכו' וכו', על שחיתויות שזועקות ללב השמיים ושיש להם הוכחות מפה עד הודעה חדשה שאפילו בדיקה למראית עין לא נפתחת. אפרופו זה, שלומית ברנע פרגו, שחשפתי את החומרי הקלטות. אני רוצה להגיד מילה אחת. לקהל שלנו. נו? נו? מה אנחנו מבינים? מה אנחנו מבינים מזה? מה, הציבור שלנו עוד לא מבין? 250 מיליון שקל מוציאים על חקירה נגד האדם, סלח לי, הכי צח, כי אם אחרי רבע מיליארד שקל מצאו מן את החמגשיות ואת הזה, הוא צח כשלג, אם מוטבים אותי, מוצאים הרבה יותר, וגם אותך. אני מוטבים אותי הרבה יותר קודם, אני ממש ממש צח. אז זה דבר אחד, אבל... בוא רגע נבין שנייה, זה בלתי נתפס. יש פה מערכת שלמה שלוקחת רבע מיליארד שקל, ולמעשה היא לא רודפת אחרי המשפחה של נתניהו דווקא. למעשה היא יוצרת כוח והרתעה כלפי כולם. הוא בעצם טסט קייס שלהם. הם רוצים דרכו להפחיד את כולם. הם רוצים להשליט את הכוח, רבותיי, זו דיקטטורה. ואתם יודעים מה עושים עם דיקטטורה? עם דיקטטורה אנחנו כעם מתקוממים. רגע, שנייה, ואנחנו נסלק את הדיקטטורה הזו. בואו נפסיק לדבר עם המילים היפות האלה. באמת. בסדר, אתה יכול לסלק אותה רק באמצעות קלנדיה. אני רק רוצה להגיד משהו קטן לגבי מה שאמרת, שנתניהו הוא לא ראש הממשלה, הוא באמת, הוא לא המטרה, הוא האמצעי, בגלל שהוא מפריע להם להשיג את ה... את המטרה שלהם של א' מדינת ישראל בקווי 67, כשבתוך קווי 67, כמובן ירושלים, בירת פלסטין וכו' וכו', והוא עומד כחומה בצורה 8 שנים מול האדם החזק בעולם, נשיא ארצות הברית אובמה, שדורש לחזור לקווי 67 ולחלק את ירושלים, ואומר לו לא, וזה לא דבר קל להגיד לנשיא ארצות הברית לא, במיוחד במדינה כמו ישראל, וזה... וזה עוד היה בשנות ה-90, עם עצירת אוסלו, שהיינו כפסע מגם קווי 67 עוד בשנות ה-90 אחרי אוסלו. אז זה לא רק מה קורה בעניין של קווי 67, זה מה יהיה בתוך קווי 67. האנשים האלה שמנסים, שתופרים את התיקים לנתניהו ועושים את זה כדי להוריד אותו, עושים את זה כדי שבתוך קווי 67, המדינה לא תהיה מדינה יהודית, היא תהיה מדינה רב-לאומית. נכון. הדגל עם המגן דוד הוא דגל פוגעני, כי הוא מדיר אוכלוסיות שלא מזדהות עם המגן דוד. חוק השבות הוא כמובן מבחינתם חוק גזעני, בגלל שהוא נותן רק ליהודים לעלות לארץ, אבל מה עם כל המיליונים של מוסלמים באפריקה? רוצים להסלם אותנו, בוא נגיד את האמת. רוצים להסלם אותנו. רוצים לשנות את חוקי הגירה ככה שבכל העולם יש לה להגיע. בוא נגיד את האמת, להציף אותנו במוסלמים רבותיי. וכל אחד פה, כל אדם, כל צופה צריך לדעת. ואני מדבר עכשיו גם לשמאל הציוני. אני לא מדבר לשמאל הפוסט-ציוני, אני מדבר לשמאל הציוני שזה רוב העם. רבותיי, כדאי שתתעוררו, הילדים שלכם בסכנה. אתם חושבים שזה הימין? זה לא הימין. זה כל הציונים. זה מדינת ישראל. 97%, כל ילד פה בסכנה בגלל הדבר הזה. לכן ההתקפה על המשפחת נתניהו, ההתקפה עלינו ועל כל העם, על 97%, על ידי 3% קיצוניים וקיקיוניים אגב. המשמעות גם של ביטול דה פקטו חוק השבות, הם לא צריכים לעשות את זה בפועל. אגב, קורה כרגע, יש איחוד משפחות כרגע. בדיוק, הם מורידים איחוד משפחות. חוק הלאום. וכל המסתננים שעכשיו הם החליטו שגם מילת נשים, דבר שנהוג, דבר נורא, אבל שנהוג במדינות שמונות מיליארד איש. איזה 100 מיליון, 200 מיליון איש. מיליארד. מדינות שיש בהן מיליארד איש. לא נתפס. זה נהוג הזוועה הזאת, אבל אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להכניס לפה מיליארד איש. המשמעות של זה, זה שתוך זמן קצר היהודים יהפכו למיעוט בישראל. ומה יקרה להם? כשאנחנו נהיה מיעוט, לרוב המוסלמי לא בגץ ולא בצלם. מה, אני הייתי אומר רק שבוא נזכר מה... הפתח עשה מה החמאס עשה לפתח שהוא כבש אותו בעזה. זוכרים שזרקו אנשים מבניינים? לפתח, אגב, וגם לנוצרים. זה צריך לזכור. בואו רגע, נתקדם. אבל צריך להגיד משהו לעניין הכלכלי, כי אני חושבת שעברנו עליו ככה בכלילות כזאת.
היה פה השבוע, בדיוק אגב עם ההחלטה של מנדלבליט לגבי מניעת היכולת של ראש הממשלה לקבל תרומה ועזרה מחברים במימון המשפט, יש פה מהלך שמעבר מהסיפור הפוליטי, כן, מההדחה הפוליטית לזירה המשפטית ועכשיו לזירה הכלכלית. יש פה ניסיון להטיש אותו מבחינה כלכלית, שהוא לא יהיה מסוגל לעמוד בהוצאות שיוטלו עליו לאורך השנים, שכנראה המשפט הזה יתנהל עם כל כך הרבה עדים, וכל כך הרבה דברים. ההוצאות כנגד זה רבע מיליארד שקל. וכשהושקע בזה כבר כל כך הרבה כסף. זה לא יאמן. טוב. יש פה זירה כלכלית בטוחה שעכשיו, ואגב, גם התשובה אחר כך שהייתה של, אם אתה רוצה לקבל כסף, תתפטר, תוכל לגייס 20 מיליון. סרטון שממש קיבלנו בדקות לפני השידור שקשור ביוני נתניהו, והיה חשוב לי להראות את זה דווקא היום. אבל לפני זה אני רוצה להתקן אתכם שסי, מספר חולי הקורונה מאז חצות, 868 נוספים. זה טירוף, מה שקורה, אנחנו ממש בגל שני ככה. תקפידו על המסכות. רצים, להקפיד על המסכות ולהקפיד על הכל. כן. על ההתקהלויות ועל כל הדברים האלה, ולא לחשוב רק... יש המון זלזול בחברה הישראלית בנושא. זה נכון שצריך את המשק והכל, וכל מה שלחוץ מסביב, אבל אם לא נקפיד על זה, המצב יהיה הרבה הרבה יותר גרוע. נעמי, שגרה בגוש הציון, צופה קבועה שלנו כבר, שמה עלה כאן בתוכנית, ראה את הסרטון הבא שהיא שלחה אלינו. שלום, ערב טוב, אולפן פתוח, שמי נעמי ברנר, אני גרה ביישוב אלעזר בגוש עציון, והיום בבוקר, מהבוקר בעצם, אני הקשבתי והסתכלתי תוכניות על מבצע אנטבי, על יוני נתניהו, מרגש יותר מזה, ומה להגיד, אני חושבת שהוא שליח מקדוש ברוך הוא לעולם שלנו, לעולמנו. וברוך השם שבינינו יש אנשים כאלה. הקשבתי על המשפחה, ברעיון האחרון שראיתי משנות 15, רעיון עם אחים של יוני נתניהו, עידו וביבי, ראש הממשלה. ובסוף הרעיון שמעתי משפט שבנימין נתניהו אמר, הוא סיים ככה הרעיון שלו. המנהיג צריך להיות עם חזון גדול ורגליים על הקרקע. אני חושבת שזה פשוט תשובה למציאות שלנו שאנחנו עכשיו חיים. בהצלחה לך ולכל עם ישראל. איזו מרגשת. מאוד. ממש, איזה משפט יפה. השבוע באמת היה אזכרה של יוני, שבדרך כלל מאות אנשים וחיילים, החיילים שלו והחברים שלו תמיד באים. השנה, כמובן, בגלל הקורונה, זה היה רק המשפחה המצומצמת ומעט מאוד אנשים. ואני חייב להגיד שאבא שלי אמר משהו שהיה לי מאוד כואב. הוא אמר בהזכרה, הוא ספד לו, כמובן, על כמו כל שנה, אבל בסוף הוא גם אמר, אם יש בי נחמה קטנה, זה שאתה לא ראית מה עושים לי, ולא ראית את הסבל שאני צריך לעבור. וזה משהו שפעם ראשונה אני שמעתי אותו אומר דבר כזה, ולקח לי זמן להתאושש מזה, כי אני לא רגיל שאומר דברים כאלה. אבל ככה זה. וואו. כן, נחליט דברים חזקים לימור. לא, זה משפט שאנחנו לא תמיד מבינים את זה. אנחנו מבחוץ, כן, רוצים, מצפים שראש הממשלה יעשה ככה, ראש הממשלה יעשה ככה, וירוץ מערכת בחירות שלמה, ומפלגה שלמה תיכנס בגלל מועמד אחד שעושה את כל העבודה. וכל כך הרבה כפיות טובה יש שם בחוץ. כל כך הרבה כפיות טובה, ואני אפילו, אני לא מדברת גם על השמאל, אני מדברת גם על הימין. כל כך הרבה כפיות טובה. כל כך הרבה מובן מאליו, מובן מאליו, שהוא צריך להביא את הריבונות, מובן מאליו, שהוא יעשה את הכלכלה, מובן, הכל נורא מובן מאליו. אנחנו לא מבינים איזה הישגים אדירים היו פה בעשור האחרון. שוב, כל מה שאמרנו שקרה במדינת ישראל. אפילו הדיבור עכשיו שאומרים, הוא צריך את הריבונות בשביל מורשת נתניהו. סליחה, מורשת נתניהו כבר, די, היא כבר מלאה בספרים, באנציקלופדיות הספרייה של הישגים.
אין ראש ממשלה במדינת ישראל שתרם כל כך הרבה לקיומה של מדינת ישראל ולכל ההישגים שלה. תרם ותורם. ובסוף, באמת, זה לא... זה ההשמצות וההסתה והרמיסה האישית, האישית, מילא ויכוח אידיאולוגי, האישית, היום, יומית, זה בלתי נתפס. ושאתה אומר... ראית משהו בתאגיד השידור, אם ראית, אתה פשוט זה היה. לא, אתה אומר, איך בן אדם הזה מוכן להמשיך להישאר בתפקיד אחרי כל מה שעובר? ואני חייב להגיד באמת לגבי מה שאמרת, ש... רק השבוע תאגיד, לכבוד ההזכרה של יוני נתניהו, שנהרג בשביל מדינת ישראל ובשביל צה"ל, צחקו עליו, על יוני נתניהו, חלל צה"ל, ואנחנו משלמים, כל משלם המיסים משלם מיליארד שקל בשנה בשביל... זה לצחוק על מי שהצליח על חלל צה"ל. זה באותו זמן שאומרים לנו שאסור לעצור תת אלוף, ואסור... לימור, תודה רבה, יאיר נתניהו, תודה רבה, אילן ציון, תודה רבה. תודה רבה גם לכם. הצופים היקרים שלנו, המון תגובות כמובן, אנחנו לא יכולים לקרוא תמיד הכל. תמשיכו לשלוח סרטונים, יש גם אחר תוכנית, כל יום. המשך צפייה מנה, לילה טוב מירושלים בירתנו השלמה והנצחית. לילה טוב.